היום, לפני שנה, התרחש אסון השביעי באוקטובר. אסון אישי, אסון פרטי, אסון קהילתי ואסון לאומי. טראומה שלא תימחק מהזיכרון הקולקטיבי של מדינת ישראל, גם כאשר החיים ישובו ויהיו נורמלי. אין כמעט משפחה שלא נפגעה. בשביעי באוקטובר ובמהלך השנה שחלפה מאז. בין אם ישירות או מתוך היכרות קרובה למי מהקורבנות או הפצועים. אנחנו באוניברסיטת רייכמן, כתוב לי כאן, איבדנו 13 מבנינו, לצערי החל מהבוקר 14 מבנינו, סטודנטים ובוגרי האוניברסיטה. הסטודנט שלנו, עידן שטיבי, היה חטוף במשך שנה, הוא נרצח כבר בשביעי באוקטובר מסתבר, וגופתו נחטפה לעזה. משפחת רייכמן ספגה גם נפגעים רבים, פצועים רבים, וימצא לחיקה עשרות סטודנטים חדשים, פצועי צה"ל, שהצטרפו לשורותינו בשנת הלימודים הקרובה. אין נחמה למשפחות הנופלים. אין יום ללא חרדה למשפחות החטופים. אין מרגוע או שמחה שאינה מעולה בעצב לכל אזרח ישראלי. המכון למדיניות נגד טרור החליט כאות הזדהות עם קורבנות השביעי באוקטובר ומלחמת חרבות ברזל, לשנות את מועד הכנס הבינלאומי שלנו, ומהשנה הכנס שהתקיים במשך 23 שנים, ב-11 בספטמבר, מתקיים בשביעי באוקטובר, היום הארור שבו ארגוני הטרור חמאס וג'יהאד איסלאמי פשטו לישראל וגרמו למספר נפגעים בפרופורציה לגודל האוכלוסייה הרבה יותר גדול מה-11 בספטמבר 2001. לקראת הכנס קיבלה האוניברסיטה כתרומה מיצג אומנותי, אתם רואים אותו מאחוריי, מיצג בינלאומי מרשים ועוצמתי במיוחד. השם שלו זה כלניות לפני הגשם. הובילה אותו האומנית יפה סולומון, אבל בביצוע השתתפו אומנים רבים, עשרות, מכל רחבי הארץ. המיצג לזכרם של נופלי מלחמת חרבות ברזל ונפגעי הנובה והשביעי באוקטובר, כולל מפל ומרבד של כ-5,000 פרחי כלניות עשויים מחימר, שנוצרו בעבודת יד של מתנדבים רבים. המיצג נמצא ממש מחוץ לאולם חוסידמן, מצד שמאל, ביציאה ועל הקיר של המבנה של כיתות ג'ו אילו. אני מציע לכולם לבקר את המיצג בהפסקה. מהתבוננות במיצג, ניתן לראות כי בחלק גדול מהכלניות הכניסו אמנים, ואתם רואים את זה גם כאן בכלניות שנמצאות כאן, מסר אישי או סמל משלהם במרכז הכלנית. במרכזו של מפל הכלניות האדומות ניצבת כלנית אחת צהובה שסימלה את התקווה שלנו לשחרורו של עידן שטיבי ולשחרורם של כל החטופים. מעכשיו הכלנית הצהובה תסמל את תקוותנו לשחרור שאר החטופים ואת גופות הנספים. לסיום, אני רוצה לחבק מכאן את משפחות הנופלים שמכבדות אותנו היום בנוכחותם, את משפחות החטופים שהצטרפו אלינו, את הסטודנטים שלנו שנמצאים היום כאן באולם, וכמובן אלה שנלחמים כעת בגזרות השונות, בצפון ובדרום, את הסגל של האוניברסיטה ואת האורחים הנכבדים. ביחד נתפלל כולנו לשלומם של חיילי צה"ל, להחלמתם של הפצועים ולשחרור מיידי של החטופים. אמן.